שלום לכולם, בוקר טוב. היום אנחנו עומדים להציג בפניכם את ה-Instax Wide Link, שזו למעשה מדפסת שיודעת לתקשר עם טלפונים סלולריים ויודעת להוציא תמונות בפורמט רחב. לדוגמה, תמונה כזאת, לדוגמה, תמונה כזאת שהיא שילוב של מספר תמונות, וקיימת אפשרות גם להוסיף לתוך התמונות האלה גם סטיקרים ורצף של משפט קצר שיופיע על גבי התמונה. צריך לוודא רק שהאפליקציה שמורידים לטלפון שנקראת Instax Wide Link לא עובדת במצב של עברית אלא במצב של אנגלית, כי במצב של עברית היא עושה באג ואז אי אפשר להתקשר, לתקשר עם המדפסת ולהוציא הדפסות. זה ניתן לעשות רק באנגלית. ודבר שני, לוודא שהמדפסת טעונה במלואה. הטעינה שלה מתבצעה דרך כבל USB, עם יציאת מיני USB בסיטואציה הזאת. לאחר שהמדפסת טעונה במלואה, לחיצה אחת ארוכה, המדפסת עובדת, מפעילים את האפליקציה בטלפון, רואים אותה? ברגע שהאפליקציה עובדת, קיימת אפשרות לעשות פיירינג בין המדפסת לבין המצלמה. אני עושה פיירינג, ברגע שהפיירינג מוכן, מופיע המספר של המדפסת על גבי המסך, אני לוחץ על קלוז ואני יכול להתחיל להדפיס. קיימות כמה אפשרויות באפליקציה, כפי שאתם רואים, simple print, שזה המצב הזה, אפשרות לבחור באחת ממבחר אפשרויות שאנחנו תכף נראה אותן, ואפשרות שלישית, אפשרות להוסיף כתוביות ועוד לחלק את התמונה המדוברת לכמה חלוקות על גבי הנייר. אז בחרתי במקרה הזה בסימפל פרינט. ברגע שאני בוחר בסימפל פרינט, אני לוחץ עליו, נפתח לי על גבי המסך כל האפשרויות שיש לי בטלפון לבחור תמונות קיימות. אני בוחר תמונה מסוימת. בחרתי תמונה, יופיע לי בצורה הזאת, וקיימת לי כאן אפשרות כרגע היא לסובב אותה, להפוך אותה לרוחב התמונה ולא לאורכה. לוחץ על Edit, ואז ברגע שאני לוחץ על Edit, קיימת אפשרות לסובב, לעשות Zoom In, Zoom Out, או לסובב את התמונה כדי שהיא תהיה מוכלת בתוך דף הנייר. ברגע שסיימתי את הפעולה הזאת, אני לוחץ על אוקיי, ויש פה כזה אייקון של מדפסת למטה. ברגע שאני לוחץ עליו, התמונה המודפסת עומדת לצאת החוצה. לוקח שניות, אתם תכף תראו אותה יוצאת מהמדפסת עצמה. ברגע שהתמונה יוצאת, שימו לב, בחזית יש משטח לבן, זה המשטח שבעצם אותו שלחנו להדפסה. לוקח סדר גודל של בין 30 ל-40 שניות, והתמונה הזו מודפסת ויוצאת החוצה. מבין האפשרויות הנוספות, אנחנו תכף נראה את זה תוך 30 או 40 שניות, אנחנו נראה את זה על גבי התמונה. מבין האפשרויות הנוספות שקיימות בתמונות הקודמות, אז יש לי אפשרות כזאת, אני יכול לחלק את התמונה הבסיסית שאותה צילמתי למקום לשתי תמונות. תכף אנחנו נראה את זה על גבי המסך, איך אנחנו עושים את זה. אפשרות להוסיף סטיקר, או לחלק את זה במבנה של שלוש תמונות, להוסיף כתוביות למטה, להוסיף סטיקרים כמו שיש כאן.
התמונה, אתם רואים, מתחילה להתבהר ולהיות מוכנה. תכף היא תהיה מוכנה לגמרי. אני רק רוצה להראות לכם שלתוך התמונה הזאת, אם אני רוצה להוסיף טקסט, אני פשוט לוחץ על האייקון, ואז יש לי אפשרות כאן להוסיף את הטקסט לפי המקלדת. אפשרות נוספת שיש לנו להראות לכם זו האפשרות הזאת. ברגע שאני לוחץ עליה, אתם רואים, יש אפשרויות נוספות לבחירה על גבי המסכים, מסכים שונים. אני יכול לחלק את התמונה בצורה הזאת לארבע תמונות סמוכות אחת ליד השנייה, להוסיף להם סטיקרים, להוריד מהם סטיקרים, להוסיף להם כתוביות וכן הלאה. תודה רבה לכם, להתראות ותשתמשו באינסטקס וייד.